יש לי זהר ברחוב. כי הערבים, כיוון שהצליחו לרצוח פה ושם, כפי שהסברנו שלשום, אז זה מעודד אותם הלאה. לכן, אין ללכת מפה עד הכותל לבד, אלא לפחות שתיים. במה דברים אמורים? בשעות של תנועה רחבה. בין 8 ל-4. מ-4 עד 7. ולפני 8 יש ללכת בקבוצה. כמה זה קבוצה? לא יודע. 5. ומ-7 שכבר חשוך, 6.5, יש ללכת עם מלווים. במה דברים אמורים? מפה לכותל. נתיבים אחרים, תמיד עם מלווים. קושיה, אסור לפחד. תשובה, זה לא פחד, זה זהירות. פחד, זה בגלל זה, לא ללמוד פה בישיבה. זה פחד. מי שמפחד, לא עושה. זהירות עושים, אבל נזהרים. גם בצד, יחידות מובחרות, נזהרים. חוזרים מפעילות, בדיקת נשק, אצבע בקנה, עין בקנה, וקצין בודק לך. אי אפשר להסתכל בפיתת כדור, אבל אנחנו לא מפחדים. מה זה קשור לפחד? הם מפחדים, לא משתמשים בנשק. לוחמים עם מקל, לא יודע מה. עשה לי זה? הטייס אמריקאי שהפיל את צצת הגרעין על הירושימה, כותב בזיכרונות שלו, הרסתי את המזוודה לקראת הטיסה, שמתי את האקדח במזוודה ואת המחסנית בתיק. אקדח זה מסוכן, ופצצה גרעינית זה לא מסוכן. פצצה גרעינית הוא חייב, זה תפקידו. אבל למה להסתכן סיכון יתר באקדח? אתה יוצא בלילה לפעילות, תורד את טבעת הנישואין, אבל אשתי לא מרשה, עזב אשתך, תוריד את הטבעת. הבזק אחד, ומגלים אותך. אל תעשה חוכמס. וכן הלאה. צריך להיזהר. מה הוא אומר עכשיו? אשריך היזקה. זה נכון. מסילת ישרים, פרק ת' מידת הזריזות. צריך להזדרז, לקיים מצוות וכו'. אבל שמה תאמר, הרי מצינו שיריבו חכמים בכל מקום שישמור האדם את עצמו שמירה מעולה ולא ישים עצמו בסכנה. אפילו צדיק ובעל מעשים אמרו הכל בידי שמיים, חוץ מצינים פחים, הצטננות והתחממות. מקרא ומקרא כתוב, ומנשמרתם לנפשותיכם. הרי שאין להחליט את הביטחון הזה על כל פנים. זה לא כלל מוחלט
שתמיד סומכים על ביטחון בשם. ואתם אמרו, אפילו לדבר מצווה לא מסתכנים. דה. יש עירה ויש עירה. יש עירה ראויה, ויש עירה שוטה. יש ביטחון, יש עוללות. כי הנה, אבל אמרת שזה השם שומר עלינו. ודאי השם שומר עלינו. הוא שומר עלינו בעזרת השכל שלך. השכל שלך הוא שליח של הקדוש ברוך הוא לשמור עליך. הנה אדון ברוך הוא עשה את האדם בעל שכל נכון וסברה נכוחה לשינהג עצמו על דרך טוב וישמר מן הדברים המזיקים אשר נבראו לנו שאת הרשעים. ומי שירצה שלא ינהג עצמו בדרך החוכמה ויפקיר עצמו לסכנות, הנה איזה ביטחון אל ההוללות. ואם הוא חוטא במה שהוא נגד רצון הבורא, יתברך שמו, שרוצה שישמור אדם את עצמו. ונמצא שמלבד הסכנה המוטבעת בדבר אשר הוא עלול אליה מפני חסרון שמירתו, הנה עוד מתחייב בנפשו בקום עשה בחטא אשר הוא חוטא ונמצא החטא עצמו מביא לעונש. א', הוא מסתכן, ב', הוא חוטא כי עובר ונשמרתם, ומגיע לו עונש, והעונש יהיה שייפגע. ולמה השמירה הזאת, וזאת העירה המיוסדת על הנהגת החוכמה והשכל, היא הראויה, שעליה נאמר, ערום רעה, רעה, ונסתר, ופתאים, טיפשים, עברו מול הסכנה, ונענשו. אך העירה השוטה היא, שאדם רוצה להוסיף שמירות על שמירות, ועירה על עירה, ועושה משמרת למשמרתו, באופן שיגיע מזה ביטול לתורה ועבודה. הוא כל כך מחמיר בשמירה בשמירה, שבסוף הוא לא עושה כלום. הוא רועד מפחד. כמו הסיפור של הרמב״ם. יש סיפור. אמר רופא אחד לווזיר, לסולטן, אני רופא יותר טוב מהרמב״ם, אני רוצה מקומו. איך אתה יודע שאתה יותר טוב? נעשה תחרות. טוב, אמר הסולטן, הראשון שמרעיל את השני למוות, הוא יותר טוב, הוא יהיה הרופא. יש ברירה? אמר הרמב״ם, אמר בסדר. טוב, אז הווזיר הזה ירעיל את האוכל של הרמב״ם. דרך שלוחים שונים. כמובן הרמב״ם לא ירעיל שום דבר. אבל הווזיר, אותו רופא לא ידע, אז הוא היה שולח רק אנשים נאמנים לשוק לקנות. בסוף לא נתן בהם אמון. אולי הרמב״ם משחד אותם. אז הוא קנה לבד בחנויות. אחר כך הוא אמר, אולי הרמב״ם משחד בחנויות. אז הוא גידל בבית ירקות בעציץ נקוב, וכן לקח חלב מעז שקשר לקרעי המיטה. באשר הרמב״ם, אכל רגיל שאתה רגיל. כל דבר שאכל, זם בסקית ניילון בכיס דגימה, הגיע הביתה, נתן ללבורנטית שלו, בדקה, יש רעל שאתה רעל נגדי. בסיפור הזה יש לבורנטית, יש הכל. באשר לרופא הזה, הלך מצטנק ורלו, עד שמת. אמר הסולטן לרמב״ם, אתה רופא גדול, הצלחת להרעיל אותו. אמר לו, הוא לא מת מרעל, הוא מת מפחד. עד כאן הסיפור, שכמובן אינו אמיתי, אבל יפה. יופי דוחה אמת. אז לא צריך להגזים. מה זה הגזמה? שהוא כבר לא עושה כלום. הכלל להבחין בין שתי היראות הוא מה שחילקו חרמים, זיכרונה לברכה, באומרם, אחד השחיחזק, השני, כי מקום שההזק מצוי ונודע, יש לשמר. אך מקום שאין ההזק נודע,
אין לירו. על כיוצא בזה נאמר, ראותה דלא חזינה, לא מחזיקינה, ולא לחכם, אלא מה שאין הברואות. הוא עצמו עניין הפסוק שהבינו למעלה, הרום רעה, רעה ונסתר. היינו מדבר אליו ונסתר מן הרעה, אשר רואה, לא מי, תראו איזה סגנון, לא ממה שיוכל להיות שיהיה אפשרי שיבוא. יוכל להיות שיהיה אפשרי שיבוא. וממש, הפסוק שהזכרנו למעלה, אמר עצל, שחל בדרך. אתה הולך לישיבה הבוקר? לא, אולי יש שחל בדרך. איפה יבוא פה שחל? ברח מגן החיות, לך, לך. אם כן, תלוי אם זה ידוע או לא ידוע. ולגבי הרחובות פה, ידוע לנו שמסתובבים רוצחים, כדכתיב, a killer on the road, יש רוצחים ברחוב. גם ברחובות, גם בבתים, גם בחנויות. הדקירה שהייתה ביום א' או ב', זה לא היה מקרה קרה. זה תוכנן היטב. הם תכננו היטב לעשות את זה. שלושת התלמידים מהישיבה שנרצחו, זה תוכנן היטב. זה לא ככה במקרה, עבר הרבי ברחוב, ראה יהודי, ליבו אמר לו, אכבר אללה, ולקח סכין והרג אותו. לא נכון, הם מתכננים, אבל כיוון שהם פחדנים, הם מחפשים טרף קל. אדם בודד, זה טרף קל. אמנם, איך קוראים לו, גבריאל הירשברג, הוא לא היה בודד, זה נכון. אבל זה בלילה, מאוחר, בחוב צער, והם היו הרבה וירו עליו ועל המלווים, נכון. אבל זה היה מתוכנן. הם עוקבים, הם יודעים כל ההליכות, הם עושים תצפיות, יודעים איזה תלמידים יוצאים, איך יוצאים, מי שיעור א', מי שיעור ב', מי יכין את השיעור, מי לא יכין את השיעור, יודעים הכל. כשאני רוצה לדעת אם תלמיד פלוני, שקדן, לא, אני שואל אותם, יודעים הכל. זה שכיחה איזקה. אמנם יש משטרה, פלוס משמר הגבול, פלוס שוטרים ואזרחי, פלוס שבק, פלוס מצלמות, יש עוד, פלוס המלווים. אבל יחד עם כל זה, עדיין בזמן הזה שכיחה היזקה. ולכן לא ללכת לבד. בשעות הטובות, שתיים, בשעות יותר ריקות וזה, חשוכות, חמש, בשעות הקשות, ליווי. שמה תאמרו, ליווי, ביטול תורה, ביטול זמן. למה ביטול תורה, ביטול זמן? שים ספר קטן בכיס, תלמד שאתה מחכה להם. או תחזור בעל פה על מסכתות. כמו שאמר הגאון מווילנה, ראוי שכל אדם ידע מסכת אחת בעל פה. ככה כשיש לו חורים, הוא חוזר על המסכת. אמר לו תמיד, הרב, למדתי בעל פה מסכת סוכה. כן, כן. טוב, נשאל אותך. כמה פעמים כתוב אביי? כמה פעמים כתוב איבאיה? כמה פעמים כתוב טיופטה? זה אני לא יודע. וזה נקרא שאתה יודע בעל פה? טוב, אבל אנחנו מכילים פה, כי יש תלמידים
חסידים, ויש תלמידים ספרדים, אז מכילים. אפשר לדעת מסכת בעל פה, אפשר גם לעשות חשבון נפש. אני זוכר, ערב יום הכיפורים, הייתי ילד קטן, הלכתי עם הדוד שלי למקווה. תוך קילומטר למקווה. הדוד שלי שהוא כהן, הוא עצבני, כהנים זה עצבני. אז הוא התעזבן, אמר, נו. אז זה שאחרי למקווה שגם העצבני, אמר לו, מה נו? אמר, אין לי זמן, אני אדם עסוק. מה אתה עסוק ערב יום הכיפורים? ערב יום הכיפורים? אני צריך לעשות שיבה. אתה צריך לעשות שיבה? לקח אותו, דחף אותו בפינה, אמר, תעשה שיבה. אז לכן, הזדמנות, מחכים לליווי, עושים תשובה. עושים חשבון נפש, מי שיש לו, יש פה אימא, ילדים וזה, זה באמת הכבדה ליווי, אבל תמיד, יש זמן פנוי, תעשה תשובה, תחזור בעל פה, על מסכתות. לא לקחת סיכונים מיותרים, זה לא פחד, מה זה קשור לפחד? זה זהירות. פחד זה איפה שאין סכנה, אבל פה הרחוב מלא קילרים, אמרנו שלשום, שליש מערבים רוצרים, או תומכי רוצרים, או אוהבי רוצרים, שמחי רוצרים, אז זה המון. לא צריך לעשות ברחוב אין דן רוצר, אין דן. יש, הם כאלה. כן. כן. מה זה משבש? זה משבש את שגרת החיים שהולכים שניים. בכלל, תלמיד חכם אסור ללכת לבד. וכל מי שלומד פה ישיבה הוא תלמיד חכם. ככה זה בישיבות חרדיות. כל מי שמתחתן כבר שם פתק הרב. פה אנחנו יותר טובים מהם. אז גם מי שלא מתחתן הוא כבר רב. בסניף, החבר'ה קוראים לו הרב, הרב. אז התלמיד חכם, כתוב, לא ילך לבד. משום החשד, חשד שהוא עושה דברים לא ישרים. זה לא איזה שיבוש, שיבושי. זה נכון שהם רוצים לשבש, אבל צריך להבין, כאשר הם מצליחים לעשות משהו, זה מרים להם את המורל. הנה, הצלחנו, וכולו, אז זה נותן להם תאבונות. אסור לתת להם להצליח. אפילו דקירה אסור לתת להם. כי זה מחזק אותם, כמבואר. הנה, הצליחו. אז, הרגו 4-5 אנשים בארנוף, כבר כבשו חצי מדינה ביניהם. עוד 4-5, והמדינה ביניהם, ככה הם חושבים. לכן אסור לתת להם הצלחות. גם מצבים אחרים שהתנפלו על תלמיד והוא ברח, גם זה אסור לתת להם. ואחד יפיל לו את המשקפיים, חיגיע בלי משקפיים, גם זה אסור לתת להם. אסור לתת להם שום ניצחון. הם רוצים לקלל, שיקללו. הרי על פי ספר הזוהר הכללה חוזרת אליהם. אדרבה, שיקללו הרבה, עושה להם מי שקילל את עצמו, הוא יקלל את אחרים וכו'. מי רצה לשאול? א', יש בעיה. הם לא יודעים להבחין בין תלמידים ולמלווים. הם לא, כי המלווים והתלמידים בערך לבושים אותו דבר. והם בעיניהם, כל תלמיד הוא ספק מלווה. הם לא בטוחים עד הסוף. חוץ מכמה תלמידים, כמו הרב דוד כהן, שהוא לא, זה, הוא לא נראה מלווה. זה. אבל לא משנה. זה, אי אפשר לקחת סיכון בלי מלווה. וגם המלווים יודעים ל... ללחם.
נכון, יום אחד התנפלו כמה חבר'ה עם סכינים על הרב גרינוולד ברחוב. לא, לא שם, ברחוב פה. פה. כמה פעמים, היה מלווה אחד, בפליק אחד מרח את כל החמישה על הקיר, נכון? מה? איזה? מרח במכה אחת חמישה על הקיר. אחד מרוסיה. זה בדיוק, אלא מרוסיה. מה זה, מה זה? רוסיה זה לא פה. כמו שהיה פה אחד מלווה מרוסיה, הוא אומר. צהל, הוא אומר. עדינים, עדינים. זה משתמשים ברווה. הוא אומר, רווה זה בשביל רחוק. בשביל קרוב, אני מנתק ראש מגוף. זה, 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 ברוך השם, זה, כן ירבו. מנתק ראש מגוף. טוב, הקיצור, יודעים יותר טוב, וגם הם מוגנים משפטית, אם הם מנתקים ראש מגוף. מתי מנתק ראש מגוף? אחת תביעה משפטית אחת על הראש, תביעה שונה על הגוף, וזה לא. כן. לא, לא, לא. זה בזמן רגיל. עכשיו זה לא זמן רגיל. עכשיו זה זמן מיוחד. הם מנסים לעשות בכל מקום פיגועים. הנה, התנפלו על אחד שם. אפילו ברחוב הנביאים. טוב, אז מה, לא נלך ברחוב הנביאים? בסדר. עכשיו זה זמן מיוחד. תמיד צריך לדעת. לא כל הזמנים שווים. אחר כך, ירד. זה הכל. יש התראות חמות שהם רוצים לעשות דברים. והם עושים. הם מתלהבים עכשיו. בסדר. מתי? עד מתי? אני לא יודע. עד יעבור זעם. לכן צריך יותר להיזהר. כמו שבלילה יותר מביום. אמנם לא קורה שום דבר. אז נרדמים בשמירה. אבל זה לא ככה. הם מחכים שנרדם בשמירה. החייל בגוש קטיף, הוא כבר שם, אז חמישה חודשים לא קרה כלום. אז הוא נרדם בשמירה. זה מה שהם מחכים. הם מנצלים את זה, נכנסים בו, הורגים אותו. סיכום, מצווה מדורייתא, מזה. מצווה מדורייתא, אתה מקיים מצווה מדורייתא. ונשמרת. זה מצווה, לא? היה רב אחד, היה חולה, צריך לאכול ביום הכיפורים. אז בא התלמיד לבית שלו, ללוות אותו לבית הכנסת. רואה איך הרב אוכל ביום הכיפורים. נחמרו רחמי התלמיד, איך הרב אוכל, מסכן, מסתכל עליו ברחמים. אמר לו הרב, אתה טועה. אתה צם, אתה מקיים... ועיניתם את נפשותיכם. אני מכם ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אני עם מאוד. אתה בלי מאוד. אני עושה מצווה יותר גדולה ממך. זה מצווה. ונשמרתם לנפשותיכם. מה? אוהבים מצוות. מבקשים מערבים לסכן כדי שנוכל לקיים מצווה. בזכותם יש לנו מצוות. בזכותם יש לנו עולם הבא ומצוות. איזה זכויות יש להם. טוב.